ההמבורגריות בתל אביב ובמרכז מתגאות בהמבורגרים שלהן, אבל הן גם מציעות אופציה לצמחונים, המבורגר צמחוני. לא ברור לי איך זה יוצא יותר טעים מאשר הבשר האדום, אבל כדי לבחון את הסוגיה מתלווה אליי היום שרון. כמה שנים את פה צמחונית? אני לא יודעת כל כך מה זה טעם של בשר, אם זה עונה לך לשאלה. ההמבורגר הצמחוני שלנו מורכב מטופו, אגוזים, גזר, עדשים, פטריות וטיפה קמח מלא כדי לחבר את הכל ביחד. אני דווקא מאוד אוהבת כשמגישים את זה כמו המבורגר של אנשים רגילים, ככה שאני יוצאת עם אנשים ואני יכולה להרגיש שאני אוכלת איתם, ולא שוב שרון מזמינה את המנה המוזרה שלה בצד. למה זה עולה אותו דבר כמו המבורגר רגיל? ירקות ודברים כאלה מרכיבים הרבה יותר יקרים מבשר, לשם העניין, וגם זה עבודה. קצת חסר טעם, קשה לי בדיוק להגיד מה המרכיבים, אז אולי זה אומר משהו. פעם הבאה עם קטשופ. זה הסיסי. הלחמניה פחות אהבתי אותה כדי קשיחה ופחות מתאימה להמבורגר. הוא לא יבש, כי בגלל התוספות שיש מלמעלה, אין לי את הצורך להוסיף בכלל את הרוטב. ההמבורגר צמחוני הוא מורכב מבשר סויה, פטריות שמפיניון ובצל. זה נחשב בשר יקר, בשר סויה? לא, בכלל לא. קצת חמצמץ, או שזה אני? חסר לי שיהיה את הירקות, שיהיה את העדשים, את הגזר, את הפטריות, משהו שהוא קצת שונה. טוב, ההמבורגר של הבודה בורגר אמור להיות ההמבורגר הצמחוני what so ever בתל אביב. ממש חמוד כזה, כן. הוא דורש לתפוס אותו, אבל אין מה לעשות, אנחנו צריכות לחלוק אותו. טעים. וואו. רואים שזה לא משהו ליד, רואים שזה... הם יודעים מה זה. יש פה כאילו קצת נגיעה של פלאפל, ואני לא אוהבת פלאפל אגב, אבל זה פלאפל טעים. טוב, עוד ביס? עוד ביס. טוב, אז לסיכום, עברנו את הכל, הגענו לפה, זאת התחנה האחרונה. מה את אומרת? המקום הרביעי הוא הבורגוס, משהו שם היה לי חסר. בשביל המחיר הזה הייתי מצפה לי יותר. המקום השלישי מוזס, טעים, אבל גם היה חסר איזשהו טעם בקציצה. המקום השני, הבודה בורגר בר, מוגש יפה, טעים, תוספות טובות, אבל מה לעשות, בסופו של דבר באתי לאכול המבורגר צמחוני, ומה שהכי מעניין אותי זה הקציצה. מוביל אותנו ישר למקום הראשון, הבלק, אין ספק שאני אחזור לשם, היה טעים. התוספות שלה היו בעיקר מיוחדות, זה הפך את זה למנה קצת יותר מיוחדת מסתם עוד המבורגר. רק הלחמניה, תחליפו ללחמניה רגילה באמא שלכם. אני מצטרפת לבקשה. טוב, אז שנעבור לפיצה? חייך.